היי בנות, ותודה שחזרתן לערוץ שלי. היום אני אעשה לכם לק פסים, ואני מאוד מקווה שתאהבו. הלקים שתצטרכו היום זה לק של וואו לבן, נפל לו פשוט המדבקה, ולק שחור של ביוטיקר מספר 78, ולק סגול של ביוטיקר מספר 43. מה שנעשה עכשיו, ניקח את הלק הלבן של וואו ונמרח על כל האצבעות. ניקח את הלק הסגול של ביוטיקר ונמרח בצורה הבאה כמו שאני מראה. ניקח עוד פעם את הלק הסגול ותמרחו את זה בצורה הבאה כמו שאני מראה. עוד פעם ניקח את הלק הסגול, ובעצם מה שנעשה עכשיו אנחנו נמרח אותו באלכסוניות. ניקח עוד פעם את הלק הסגול, אבל הפעם באצבע הזאתי אנחנו נעשה בעצם מצב שהלבן יהיה משולש. ניקח עכשיו את הלק השחור, ובעצם עם מכחול אנחנו נעשה בעצם קו על הקו החוצה בין הסגול הלבן, ועוד קו נוסף מתחתיו, אבל שישאר רווח שיהיה בו לבן. עכשיו עוד פעם תיקחו את הלק השחור ותעשו בדיוק אותו דבר כמו שעשינו פעם קודמת, רק שפה זה פשוט באלכסון. עכשיו ניקח רוב את הלק השחור ועם מכחול, אנחנו נעשה בדיוק אותו דבר כמו שעשינו באצבעות האחרות, רק שפה זה בצורת משולש. מה שאני תמיד אוהבת לעשות זה פשוט לקחת את הממלא סדקים של ביוטיקר, פשוט למרוח את זה על כל האצבעות. טיפ חשוב שאתם יכולות להשתמש בו, אני תמיד אוהבת לגמור את הלק הזה עם לק מנצנץ. המלצה שלי לק מנצנץ של ביוטיקר מספר 95. בתמונה עדיין לא הספקתי לעשות את זה, אבל אחרי זה עשיתי את זה וזה יצא כל כך יפה. וזהו להיום, אני מאוד מקווה שאהבתם, תעשו לייק ותירשמו לערוץ ונתראה בסרטון הבא. ביי!